נתבקשנו פה, כל המרצים, לספר במשך 10 דקות בסגנון TED על הפרסומת שאנחנו הכי אוהבים. ואני הגדרתי לעצמי שאני לוקח כל פרסומת מהמאה ה-21, לא נתרפק על נוסטלגיה, פרסומת בינלאומית ופרסומת שהיא לא 30 שניות TV ספוט, אלא קמפיין שמתמשך ומתמשך לאורך שנים. והקמפיין שבחרתי להראות לכם התחיל בשנת 2004, על ידי חברה שנקראת דאב, אני מניח שכולם מכירים, דאב היא חברה ותיקה בת 60 שנה, אנגלית, שיצרה סבונים מאוד פשוטים, בהתחלה כמו סינטבון של פעם, ולאט לאט התפתחה. בשנת 2004 ישבו כמה אנשים, גם משרד הפרסום שלהם הוא אוגילבי, גם בלונדון וגם בקנדה, והם יצאו במהלך שהיום הרבה עושים אותו, אבל הם החליטו לעשות קמפיין לא למוצר עצמו. הם החליטו לעשות קמפיין למען החברה, קמפיין עם תכלית, כמו שאמיר גיא שיופיע אחריי אמר, עם פרפס. זאת אומרת, המותג יגדיר לעצמו בשביל מה הוא קיים, למה הוא קם בבוקר, כי דור ה-Y, שהוא דור הצרכנים העיקרי היום, מחשיב, הוא מאוד ציני כלפי מותגים. במשך שנים, תעשיית היופי גרמה לאנשים להרגיש כל הזמן לא מספיק מטופחת ולא מספיק רזה וצעירה וסקסית וטרנדית ויפה, הכל לא מספיק. עד שבאו החבר'ה של דאב ואמרו את הדבר הבא, הם עשו מה שנקרא disruption, הפרעה. יצרו קמפיין, אני מניח שחלק ראיתם אותו, ואמרו מה יקרה אם נגרום לכל אנשים להרגיש יפות, להגדיר, לקחת מהמובן הצר של יופי ליותר רחב, ויצאו ב-2004 עם קמפיין הבילבורדים הזה, שהוא היה ממש סנונית ראשונה, זה fat or fit, gray or gorgeous, float, זה עם פגמים או מושלמת, כזה משישי overdale לנפלאה, והם עשו, גם באינטרנט, הם עשו קמפיין דרך ה-fit, כמה יצא לדעתכם באינטרנט, המשאל, אני אעזור לך, 52% אמרו פט ו-48% אמרו פיט. עדיין הפט ניצח, אבל זאת הייתה התחלה. לאחר מכן הם הגדירו, אנחנו לא לוקחים דוגמניות, אנחנו לוקחים נשים אמיתיות, וזה, הם קראו לזה ה-Real Beauty Campaign, ואתם יכולים לראות פה, הכל נקי, לבן, אבל לקחו נשים אמיתיות, כי רוב האנשים שהם קמים בבוקר ומתלבשים ומסתכלים במראה, רובם נראים ככה. אבל זאת הייתה רק ההתחלה. ואז ב-2006 קראו כמה דברים שמה שנקרא הכוכבים התיישרו להם בשורה, The Perfect Storm. קודם כל, שני חנונים מהרווארד השיקו אתר אינטרנט קטן שנקרא פייסבוק. באותה שנה, זו תמונה קשה, הדוגמנית ברזילאית מתה כתוצאה מאנורקסיה, ויצרה דיון מאוד רחב על נושא של רזון ויופי, זה דיון שנמשך עד היום, היא מתה במהלך שבוע האופנה של ברזיל, ואז הם יצרו סרט, שהוא אחד הסרטים הכי חזקים בפרסום, לדאבון הפרסומאי, הוא לא שודר אפילו פעם אחת בטלוויזיה, זה סרטון שרץ ברשת, הוא נקרא Evolution.
הם בסך הכל אמרו שלא פלא שהמושג, מושגים שלנו על יופי, הם מעוותים, והם יצרו את דדב סלף אסטים פאנד שקיימת עד היום, ומסייעת, אני לא ארחיב מקוצר זמן. הסרט הזה, היום מסתכלים במושגים של שבר את הרשת, אבל הוא באמת שבר את הרשת. Did you see the new Dove campaign? I think it's fantastic. A company who brought us real women with real curves, turning our concept of beauty on its head. The passion that went into the making of that piece of film was just off the chart. We got time with editors, we had time with colorists, we had time with anybody who is involved in making an ad. There were great pains taken in the making of Evolution. הדוגמנית בסרט היא החברה של הארט דירקטור שעשה את ארוסתו. הוא התעצבן שהיא כל בוקר שעה מול הראי מנסה going to some eye roller place of exaggeration. They stretch that neck and you realize it will be taken for an amazing ride. קיצור עולמי גדול, הם יצאו בעוד סרט שהוא כן שודר באחד מהסופרבולים, שהראו מלא פרסומות, כל אחת עשירית שנייה של פרסומות של קוסמטיקה, ואמרו תדברי עם הבת שלך לפני שתעשיית היופי תדבר איתה. אני רק רוצה להגיד שבשנתיים האחרונות הם עשו קמפיין, שהוא איזה סרט ארוך, אבל אני אספר עליו, הם לקחו צייר דיוקנאות של ה-FBI שיודע לצייר דיוקנאות של חשודים. הוא מצייר אותם כפי שהן מתארות לו את עצמם כשהוא יושב עם הגב אליהם. לאחר מכן לוקחים חברות שלהם ומבקשים מהם לתאר אותם. והם מראים, אני יכול להראות לכם רק אחד, איזה הבדל דרמטי יש בציורים שלו, הוא עם הגב, הוא לא רואה. איזה הבדל דרמטי יש בין איך שנשים מתארות את עצמם, הן יוצאות מאוד מאוד לא מחמיא, לבין איך שהחברות שלהם מתארות אותם, וזה למעשה הפער בדימוי העצמי, בדימוי העצמי שלנו, של כולנו, גם אני, אתם רואים, אני גם, איפה? דנה ממכון הכושר, היא לא פה? היא אמרה לי שהיא תראה אותי היום בערב, ואני יכול לגור שם, אני לא אראה אף פעם כמו אמיר גיא, אבל אנחנו, שיופיע אחריי, אבל אנחנו עדיין מתאמצים ללא סוף. רק תדעו שזה לא מוסד ללא כוונת רווח דו, הם העלו את המחירות שלהם ב-60% מ-2.5 מיליארד בשנה ל-4 מיליארד, והם גם נבחרו לקמפיין הכי טוב בינתיים של המאה ה-21, גיליתי את זה בסוף, זאת אומרת שחשבתי, אני מקווה שחשבתי בסדר, אז זה קמפיין שרץ הרבה שנים וגם תורם לחברה. תודה רבה.